שהבית יהיה מאוורר, ולא לפחד מאירוע פרטי. אף אחד לא יתקרב לאירוע פרטי. אנחנו צריכים לאוורר את הבית. דבר שלישי, הכי חשוב, לפני כמה ימים דיברתי ברדיו, הכי חשוב זה הדוגמה הנכונה. וזה גם הסבתות שלנו, ידעו את זה. ולא לאכול בארוחה כמה מנות וכמה סוגים. אפשר מנה אחת או שתיים, זה לא יותר. ואני רוצה להגיד לכם, אני מתחילה מהתבונה לדבר איתכם. מה שהכי חשוב לנו, שבבוקר, אני נותנת לכם באופן כללי, בבוקר אנחנו אוכלים מה שגדל על העצים. בכל מיני פירות. בצהריים אנחנו אוכלים מה שגדל על האדמה. בלילה, בלילה אנחנו אוכלים מה שגדל בתוך האדמה. עכשיו, יש גם יוצא מהכלל. אבל זה שינחה אתכם גם לגבי הילדים שלכם, וזה מאוד מאוד חשוב. ומה שאנחנו צריכים לתת, כבוד לאוכל שאנחנו אוכלים. כשאנחנו אוכלים, לא קשור אם זה לבד, אם זה במשפחה, אין טלוויזיה, אין רדיו, אין עיתונים, אין ויכוחים בזמן האוכל, אין סיפורים, בהחלט שהסיפורים יכולים להיות אחרי האוכל. ובהחלט שאנחנו צריכים להקשיב. אתם תוכלו, אני אתן לכם אחר כך את האתר שלי, שאני יופי שמאמרים יש באתר שלי. אנחנו תמיד היינו נותנים לפרס לילדים שסיימו את האוכל האחרונים. כי למה? הם לא דיברו בזמן האוכל, הם לעשו היטב את האוכל. וגם הרמב״ם כותב את זה, ובטח ידוע לכם, אבל אנחנו לא מיישמים את זה, וזה חבל. עכשיו אני גם